הנה עוד דוגמה משעשעת. אנחנו בטורקיה. ראש הממשלה טאיפ ארדואן משתתף בטקס חניכה חגיגי של פארק עירוני שזמן רב ציפו לפתיחתו. לפני אלפי צופים הוא גוזר את הסרט. אבל זה היה החלק הקל בטקס. על פי הנוהג, ארדואן צריך גם לרכוב על סוס. הסוס נראה קצת עצבני. אבל ראש הממשלה מפגין התנהגות ספורטיבית. לדאבוננו, הסוס לא מעריך את המסורת. הסוס מתחיל להתפרע, רומס את המאלף שלו, ומעיף את ראש הממשלה לקרקע ללא גינונים מיותרים. המצלמות הרבות הבילו את הסוס השובב שבועט בראש הממשלה ישר במבושיו. למרבה המזל, ראש הממשלה סובל רק מכאב גב, אבל גם מסרט מאוד מביך שמסתובב עכשיו ברשת.